אני מזמין את חבר הכנסת גאלב מג'אדלה, סגן יושב ראש הכנסת. ערב טוב לכולם. חששתי שתגיד מייצג את המערכת הממשלתית, ששכחת שאני באופוזיציה כמה חודשים. וטוב שהתחלפנו. והיה שעה יפה אחת קודם, מה היה זה קורה? תראה, אני מסכים עם פרופסור אלוני, אבל הייתי מבקש ממנו קצת אומץ לב ציבורי שיש לו, לומר גם על איזה מערכת פוליטית מפלגתית הוא מתכוון, ואנחנו יודעים למי הוא מתכוון. אני דגלתי לפני 20 שנה, שמפלגת העבודה והשמאל, הם רוצים להיות רוב במערכת הבריאות בישראל, הם צריכים לשים בראש מעיינם את החינוך, כדי לחנך את הציבור לסוציאליזם, לחלוקה צודקת, נגד בורות, ואז לא יבואו לכיכרות לומר כמה סיסמאות וילכו אחריהם. אני מסכים איתך, אבל תאמר לציבור גם את האמת, שזה משרת תנועה בימין, פשיסטית, כמו שהיום מחוקקת חוקים גזעניים בכנסת, וזה עובר ככה כאילו שום דבר לא קורה. מדינה חוקקה חוק גזעני אחד ב-60 שנה, ותשעה חוקים בשנתיים, כנסת ישראל. אז תגיד את האמת לציבור, עד הסוף. לא כל המערכת המפלגתית פוליטית חושבת שהבורות היא בטובתה או בטובת החברה. יש תנועות פוליטיות מפלגתיות שחושבות החינוך הוא דווקא מחזק אותם, כי האזרח נהיה יותר משכיל, יותר חושב, לא הולך אחרי סיסמה, לא הולך אחרי דמגוגיה, מנתח דברים והולך לקלפי מפוקח. ואם אני שואל מי שגר בשכונת עוני, למה אתה מצביע ליכוד? שהליכוד הכי הרבה לא עוזר לו, ולפני זה חירות, אין לו תשובה. ואנחנו יודעים מאיפה זה בא. זה מחוסר חינוך. לכן, לא כל המערכת המפלטית ולא הפוליטית. הדבר הנוסף, וטוב שיש איתנו ואימנו פרופסור יולי תמיר, שרת החינוך, לדעתי הצליחה. אמר שר התחבורה ישראל כץ לפני זה, הייתה תוכנית דופרת ללא תקציב, עכשיו אומרים אופק חדש הוא טוב, יש לו תקציב, אין לו תכנים. אני חושב זה לא נכון, יש לו תכנים ויש לו תקציב, אבל צריך פרק זמן ותהליך ממושך כדי שהתוכנית תצליח. זה לא שדרה או כיכר או הקמת החל תרבות בשנה מסיימים אותו. חינוך, כדי לראות את התוצאות, זה תהליך מתמשך עם מעקב צמוד, עם תקציב מוגדר, עם מומחים ועם אנשי ביצוע. ולגבי המומחים, אני מכיר, הייתי שר, ראיתי את המומחים איך מתבטלים בפני השר, ראיתי את המומחים איך מנסים לתמרן את השר, ראיתי את המומחים איך מיישמים את האינטרסים שלהם בשם המומחיות. ואם אנחנו מדברים בחינוך, ראיתי גם את הציבור שבמקום שיהיה אקטיבי בתרדמת, שזה מרכיב מאוד חשוב. ולא מתכוונים לציבור עירני להפגנה מסוימת נקודתית למקום מסוים. אני מדבר על ציבור לא בתרדמת, עקבי אקטיבי ברמה הלאומית. אז אני מציע לא לשים את הכל על הפוליטיקאים ולא על המפלגות. אנחנו נמצאים בחברה שהקלקול בה הולך ומעמיק. וארגז העגבניות הולך להיות ורקוב יותר ויותר. זה פערים חברתיים. אתה האמנת לפני
25-30 שנה שנגיע למצב של פערים כאלה בשכר בישראל? מישהו צפה שהשכבה שנקראת שכבת הביניים שהייתה בישראל רוב ברור עד לפני 20 שנה, 15 שנה, היו כמה אחוזים עשירים, כמה אחוזים עניים, כמעט היינו מדינת רווחה. מישהו האמין שהשכבה האמצעית הבינונית הזאת, שהיא עמוד התווך של החברה הישראלית, תלך ותיעלם? ומועדון העשירים כל שנה יתווסף פה כמעט 1,000, והמיליארדרים ילך ויגדל מספרם? זה חלק מהנגע של החברה הישראלית. הוא לא פוסח על החינוך ועל עצמת האדם, הפערים החברתיים שאנחנו נמצאים בהם היום. לכן אני אומר, אם אנחנו רוצים להעצים את האדם, זה תוכנית לאומית בהיקף עצום, כוללת, משולבת, ולא יכולה להיות רק מנקודת זווית מסוימת. החינוך הוא הדבר החשוב ביותר שיש לנו. זה עתיד החברה. אם יחסר תנועה או תחבורה, נוכל להסתדר, אם כי חשוב שיהיה. אבל חינוך זה בנפשנו, זה דבר שאנחנו לא יכולים בלעדיו. ולכן אני רואה את זה מנקודת זווית אחרת. ואני אומר לך, אני בתור פוליטיקאי, הייתי רוצה שהמומחים יעשו את העבודה של נאמנה, אבל הם לא עושים את זה. אני לא רוצה להרחיב את זה. למועצה להשכלה גבוהה, איך האינטרסים שם פועלים, שאנחנו מצפים. קודם כל, צדקה מתחילה בבית. חינוך, המערכת שלנו קודם כל, היא צריכה להיות החלוצה, כדי להעצים את האזרח. ויש, אני אספר לך, אתה יודע את זה. כמה נאבקנו כדי שהמערכת להשכלה גבוהה תחשף קצת יותר, ובפנים נדע מה קורה. ומבקר המדינה היה צריך לעשות נפשות כדי להיכנס למערכת הזאת. זה כמו קודש קודשים, זה קצת כמעט הקור הגרעיני בדימונה. לכן אני אומר, כולנו מצופים ומצופים לעשות את חלקנו, כל אחד בחלקו, במקומו, במעמדו, כדי שאנחנו גם נעצים את האזרח, גם שתהיה לנו חברה מבוססת בחינוך, ואל תשכחו, אנחנו מה לעשות, זו חברה ישראלית, יש בה זרמים, חרדים ודתים, דתים עם כיפה סרוגה ודתים עם כיפה שחורה ושס וערבים, וזה גם קושי מאוד רציני על מערכת החינוך. אני לא מכיר מערכת כזאת בשום מדינה באירופה. ואינטרסים פוליטיים ואינטרסים מנוגדים לפעמים בתוך, אני ניקח את מה שקרה באמנואל, מה שנחשפנו, כל זה עוצר את תהליך העמקת החינוך והעצמת האדם בכל מה שנוגע בתחום החינוך. אלה מרכיבים אובייקטיבית חשובים. איך אנחנו מתגברים על זה? זו חברה שונה. אני ידעתי קצת, אבל עד כדי כך שהפערים שם והניגודים גדולים בחברה שלי שאני חי בה, זה עוד מקל בדרך לעצמת האזרח והשתתת הדמוקרטיה בחינוך. תודה רבה.